שלום לכולם, זה השיעור הראשון בסדרה של X עיגול. בואו נראה לאן אנחנו רוצים להגיע היום. אז בעצם השורה הסופית של השיעור שלנו יהיה פשוט לוח משחק, כן? למעלה יהיה רשום משחק X עיגול, הלוח יהיה מחולק לשניים, בצד שמאל יהיה המקום העיקרי שבו משחקים. כרגע זה משהו שהוא לא פעיל, זה יהיה משהו שיעבוד רק בשיעור השני. בצד ימין זה לוח הבחירה, איך בעצם המשחק הזה עובד. אנחנו נלחץ על X, פה יופיע X, וכשנלחץ על הריבוע הירוק אז יופיע שם X. וכן אם נלחץ עיגול, פה יופיע עיגול, ובלוח המשחק איפה שנלחץ אז יופיע גם כן עיגול. כן, זה בעצם לוח מאוד מאוד פשוט, שכרגע אנחנו רק נצייר אותו, ובשיעור הזה, בסוף השיעור יהיה לנו את הציור של הלוח, רק שהוא לא יעבוד, הוא לא יעשה שום דבר. אז בואו נסגור את זה, ונתחיל לערוך את העיצוב. ניכנס לחשבון אימייל, אנחנו נשתמש בגוגל דרייב על מנת לעצב את המסמך. אפשר להשתמש בעוד תוכנות, אבל אנחנו בוחרים בזה. אחרי שנכנסנו לגוגל דרייב, דרך חשבון הג'ימייל, אנחנו ניצור מסמך חדש, ניצור מסמך, ואנחנו נרשום משחק X עיגול, נסמן את זה וניתן לזה גודל של כותרת, ונמרכז את זה. למטה אנחנו רוצים להוסיף טבלה בת 2 עמודות, כן? בעמודה הימנית יהיה רשום לוח בחירה, ומתחת למילים האלה נוסיף טבלה נוספת בת 2 עמודות. מתחתיה אנחנו נרשום השחקן, ומתחת למילים האלה נוסיף טבלה בת עמודה אחת. בעמודה השמאלית הגדולה נרשום לוח המשחק, ומתחת לזה אנחנו מוסיפים טבלה בת 9 ריבועים. זהו, זה בעצם המבנה. נותר לנו להוסיף 3 תמונות לדבר הזה. אנחנו נחזור לכונן וניצור סרטוט. הסרטוט הראשון יהיה פשוט צורה של ריבוע, של מלבן, כן? ואפשר ללחוץ עליו פעמיים ולעשות אותו ירוק, כן? ואנחנו נשמור את זה, נוריד את זה אולי לשולחן העבודה, ונקרא לזה תמונה ריקה. הסרטוט השני, בואו נסגור את זה, צור סרטוט, אנחנו נצייר X, נעשה קו, כן, אנחנו נשנה לו את העובי קצת, נעשה עוד קו נוסף, זה בעצם ציור של X, ואנחנו רוצים לשמור גם את זה על שולחן העבודה.
אני אקרא לזה x, והסרטוט האחרון יהיה סרטוט של עיגול, נבחר צורה של אליפסה, נמלא את זה ככה, ונוריד את המילוי הכחול הזה, ניתן לזה עובי של 12 נקודות, ככה שיהיה יותר יפה, וגם את זה אנחנו שומרים על שולחן העבודה, ואנחנו רושמים עיגול. כל שלושת התמונות מוכנות, ומה שנשאר זה רק להכניס את התמונות במקום הנכון. בלוח הבחירה, בצד הימני נכניס את ה-X. אוסף, תמונה, נבחר את זה משולחן העבודה, הנה ה-X, ואנחנו נקטין את זה כי זה קצת גדול מדי, עוד קצת, ובעמודה השמאלית נכניס את העיגול, אוסף, תמונה, עיגול, נקטין את זה, זהו. גם פה נכניס תמונה מסוימת, ואנחנו יכולים פשוט להעתיק ולהדביק את התמונה של ה-X. זהו, ופה ייכנסו התמונות הריקות, אוסף, תמונה, תמונה ריקה, נקטין, זהו, אפשר בהעתק הדבק להדביק את זה לכל אחד מן הריבועים. אנחנו בעצם סיימנו, ואנחנו רוצים להוריד את זה למחשב. נקרא לזה X עיגול, נסגור את כל הדבר הזה, והנה הקובץ המקובץ שירד. נפתח תיקייה חדשה, ונרשום X עיגול, נכניס את זה לפה, נפתח את זה, נחלץ את הקבצים, נמחוק את הקובץ המקובץ, והנה התוצאה בפנינו. זה הדף אינטרנט, כאמור הוא לא פעיל, אבל בשיעור הבא אנחנו נראה איך עושים שהלוח הזה יהיה פעיל ויעבוד. זהו, שלום לכולם ונתראה בשיעור השני.